שלום ציבור יקר, אנחנו כאן בפנמה עם הרב אסולין, יש לנו זכות גדולה שהוא בא אצלנו, וכמובן שהוא מנצל את ההזדמנות תמיד כשהוא נמצא עם רבנים, ושואל אותם לעשות וידאו, על מה הם יודעים על רבני מרוקו, אז ברוך השם אנחנו כאן איתו, יש לנו כאן ספר פני משה, של רבי משה הסבג, שהיה הרב הראשי של מרקש משנת תף קוף פה, עד שנת תף קוף פה, שזה השנה של הפטירה שלו, שנת שפרה, זה השנה שהוא נפטר. רבי משה הסבג, הוא מפורסם במרקש, היה מפורסם מאוד, בגלל גם אבא שלו. אבא שלו היה רבי שלמה הסבג, בן רבי שלום, שהיה רב ראשי של מרקש, וכל מרוקו חיבדו אותו, יש פסקים שלו בכל הספרים של רחמי מרוקו אפשר למצוא. ביפאל ברדוגו מביא פסקים שלו, אפילו הרבנים של אלג'יר, רבי חיים קצבי מתיימסן, הוא מביא חידושים בשמו. כל רבני מרוקו הכירו אותו, הוא היה גדול הדור נחשב בתורו, ממש גדול הדור. היה בכל, בפשט, בקבלה, בהכל הוא היה חזק מאוד. רבי משה היה ממש כמו אבא שלו, רבי משה הסבג, היה אחר כך אחרי שנפטר אביו, שמו אותו להיות הרב הראשי. גם נפטרו כל הדיינים שמבוגרים ממנו. היה אז מגפה גדולה במרקש בתף קוף פה, שנפטר גם רבי שלמה הסבג, גם יוסף פינטו, יוסף נחמיה, אז הרבה נפטרו שם. רבי שלמה הזנקות, הרבה. אז רבי שלמה משה הסבג, הוא היה ראש ישיבה, היה ראש ישיבה במרקש, כמו שמעיד עליו חברו רבי דוד סבח. מעיד עליו, אומר עליו, הידיד הנאמן, החכם השלם והכולל, תופס ישיבה. הדיין המצוין, כמרר משה הסבג. גם היה מקובל גדול, יש לנו כתב יד של הפירוש על הזוהר, לקט שושנים, של רבי ישעיה הכהן, רבי יעקב פינטו, שהיה ברשותו של רבי משה הסבג. יש עליו את הקדשה בהתחלה שזה שלו. הוא היה מקובל גדול גם כן, כמובן, כמו כל חכמי מרקש. הוא היה גם, היה לו תכונה מיוחדת שמביא המלכי רבנן, היו אוהבים אותו כל הרבנים. למה? הוא היה נוסע מעיר לעיר, מכפר לכפר, בשביל לאסוף כסף, בשביל לפרנס את התלמידי חכמים. היה מחזיק את הישיבה. לא היה רק מלמד. וגם בספר שלו שיש לנו, הוא כתב דרשה לצדקה. רואים שהוא היה ממש אחראי על העניין של הצדקה. למה עם הספיד הגדולי הדור, הספיד את רבי אברהם פינטו, הספידו את רבי אברהם בן עזרא, שהיה במרקש באותה תקופה, ואז הוא אחר כך, אחרי בשנת תקופה, הוא נהיה רב הראשי של מרקש. עכשיו הוא, הספר שלו, הוא חיבר ספר וקרא לו שם, שם פני חמה. מעטים הרבנים במרקש, שיש לנו ספרים שלהם, וקראו להם שם. הרוב את השמות עשו להם אחר כך. אבל הוא היה לו שם לספר שלו. זה ספר של דרשות. הספר לא הגיע לידינו בשלמות, אבל מצאנו בשלושה כתבי יד שמעתיקים ממנו. ואנחנו אספנו את הכל, ונפסנו אותו כאן בשם פני משה, חיבור מיוחד במינו. אני אגיד לכם חידוש אחד. אגב, יש פני חמה גם רבי משה חלבה. כן, אז זה פני משה. אז כאן... זה פני משה כי פני חמה. זה פני משה רבי משה הסבג, ופני חמה רבי משה חלבה. שניהם היו במרקש. עכשיו, אחד מיוצא חלציו, בעצם זה רבי ברוך הסבג. כן, רבי ברוך הסבג הוא בן אחיו. הוא בן של רבי, לא בן אחיו, נכד של אחיו. הוא בן של רבי שלמה הסבג, בן של רבי יעקב הסבג, בן של רבי שלמה הראשון. כן, שרבי ברוך היה דיין במרקש. כולם היו דורות, אחרי דורות רבן דיינים. רבי שלמה הסבג השני היה דיין עד שנת תפרש עין זין שהוא נפטר. הבן של רבי ברוך היה דיין מרקש, אחר כך עבר לספי. וגם אחיו רבי שלום היה דיין במרקש וספי, לפניו עוד. אז הם היו משפחה של דיינים דורות על גבי דורות. ממש, היה להם, בבת אחת היה שניים, שלוש דיינים משפחת הסבג במרקש. היו משפחה של תלמידי חכמים. הרבי משה הסבג, היה לו בן רבי ברוך, שהיה גם דיין במרקש, נפטר בשנת תפרש חבר, והיה לו שני בנים. ואחד מהם חיבר ספר של דרשות, שיש אותו בכתב יד, על רצון שיעמוד מישהו וידפיס אותו, שהוא מביא חידושים מאביו, מסבו, ומאבא של סבו. מביא מרבי ברוך הסבג, מרבי משה ומרבי שלמה ועוד חידושים של עצמו. זה ספר שלם של דרשות, מאוד מסודר ומוכן לדפוס כמעט אפשר, רק צריך להעתיק אותו ולהדפיס אותו, זהו. הלוואי ויקום מישהו שיקח את המצווה הזאת על עצמו להוציא את הספר הזה. אני אגיד לכם חידוש אחד, עכשיו שעברנו פורים לא מזמן, על הלכות פורים. ידוע הלכה, חייב איניש לבסומה בפוריה, עד דלא ידע, בנאו ארמן לברור מודכי. וכולם שואלים מה זה הדלו ידע, ומאוד מסובך, איך אפשר להגיע הדלו ידע? לא שייך כמעט. ולא רק זה,
גם זה הלכה קשה, איפה מצאנו כזה דבר שרוצים שאנשים ישתקעו? אצלנו בעם ישראל לא אוהבים שישחרות. כל ספר משלי מלא על למי אוי, למי אבוי, ולמי החכלילי עיניים מיין. זה לא טוב, היין זה דבר שלא אוהבים אותו כל כך אצל עם ישראל. אז מה קרה פתאום יש לנו מצווה כזאת? רבי משה סבג יש לו פירוש חדש, שכמור ממש לא מצאתי בשום ספר. זה ממש חידוש מיוחד, כמו שאומר רבי מרדכי עטיה, אין תורה כתורת מרקש. זה ממש, על החידוש הזה אפשר לומר את זה. הוא אומר, מה זה? לא, אני אומר מרדכי. אומר, הכוונה היא אפילו. מה זאת אומרת? אדם יכול לשתות, יכול להגיד, אני לא אשתה, אולי אני אשתקר. אז אומר לך בפורים, אל תחשוש לזה. חייב יש שבסומה, אפילו אם תגיע ליד לידה, לא נורא. אבל לא הכוונה שצריך להשתקר. הכוונה היא, אתה צריך לשתות, ותשתה, וגם אם תגיע, זה לא מפריע. זה מזכיר קצת את החידוש שמביא היד אפרים, ששם בילל הוא בחלום, שעד זה עד ולא עד בכלל. זה קצת דומה, אבל זה לא בדיוק אותו דבר. זה חידוש שלו. יש כאן הרבה חידושים נפלאים, ממליץ לכולם ללמוד בספר הזה. תענו ותלמדו, תחכמו מזה. אבל זה מעניין שבכל מרוקו היו הולכים עד לפי התפיסה של המאירי ועוד, שלא צריכים להשתקר, כי כדברי המאירי, וכי אדם צריך להקל בכבוד עצמו, מה ברכת המזון שזה דאורייתא ועוד, אבל באמת במרקש היה רוח אחרת בנושא של השכרות, כי הדור שמרקש היה את האחיזה של הקבלה, אז כאן כמו שהרב אומר, אם תגיע בכלל לשכרות, כבר יש מקום שכן. גם רבי מחלוף אבוחצירא הולך בגישה של יש מעלה, קצת תשתקר יותר מהמידה, וזה לא רק כדי לישון, אבל זה הייחודיות של מרקש. אבל בכל מרוקו, היו בכלל נמנעים שותים טיפה והולכים לישון כדברי הרי. זה יפה מה שהזכרת, עכשיו הזכרת לי את מה שחבר של רבי משה סבג, רבי דוד סבג, מזכני רבי דוד סבג, בספר שלו הוא מספר שפעם אחת הזמין אותם לרבי שלמה הלוי, הזמין אותם לבית שלו בשבת. ליל שבת יאכלו אצלו עם כמה רבנים ממרקש, והתבשמנו ביין בשחר. הוא אומר, אחר כך ישנו, הוא אומר שאני הייתי ישן וחלק מהרבנים נשארו ערים, ושמעו אותו בחלום, הוא אומר כך, הוא אומר, המרי נשמתי של השבת דבר חידוש בשבת. ואמר איזה פירוש על דרך הסוד, אמר, כותב אותו בספר את כל החידוש שאמרו לו, מה ששמעו ממנו כשהוא היה ישן. והפירוש של החלום הזה, זה שנעשה זיווג למעלה, הכוונה היא שעומד לרדת גשם. ובאמת היה עצירת גשמים, ואותו שבוע ירד גשם. זה סיפור שהזכרת לי עם היין. גם יש עוד סיפור שסיפר לי אחד הרבנים שליטה. סיפר לי על רבי אליהו שושנה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה במרקש. מה שהיה חריף מאוד, היה מאוד מאוד חריף. אבל הוא בשביל ללמוד טוב, היה צריך שהמוח שלו יהיה צלול. היה חייב קצת ערק. אז הוא אומר שפעם אחת הגיע זה שדר אחד מארץ ישראל. השדר הזה אמר, אני חייב איזה מישהו בשביל ללמוד איתו חברות, אני לא יכול בלי חברות, אבל תביאו לי מישהו חריף, אני לא יכול, מישהו פשוט. היה את המלחם רציני. אז אמרו לו, נביא לך רבי אליהו שושן. הלך אליו, אמר לו, אני רוצה ללמוד איתך. אמר לו, בתנאי אחד שאתה מביא לי בקבוק של ערק. אז השדר הלך לרבנים, מה הבאתם לי שיקור, מה אתם מביאים אותי? אמרו לו, תיתן לו, לא תתחרט. הביא לו, היה קושיה, התחילו ללמוד, היה קושיה. רבי אליהו שושן אמר לו, תמזוג לי כוס. מזג לו קוסט, אמר לו תירוץ, הוא ישר עמום, אומר מה, וואו, איזה חריפות, מאיפה הוצאת את התירוץ הזה? אומר לו, אתה מתפעל מזה, תשים לי עוד קוסט, תראה מה זה. הביא לו עוד קוסט, אמר לו תירוץ עוד יותר, הוא לא יכול להאמין, אמר, עכשיו אני מביא מה אתם מדברים כאן על הארק, זה לא מה שאני חשבתי. זה הסיפור ששמעתי באחד הרבנים שלי את על אביליהו שושנה. לכן באמת, כל מה שנאמר כאן ברוח של מרקש, אני מתעניין שכן ישתות בפורים טיפה יותר מהפסיקה מהידועה, ומי שמצליח להגיד כאלה עם חידושי תורה, זה בסדר. והיו, היין היה מעלה אותם, לא היה דרוש. הוא היה חלק וידע בדיוק מה שווה. ידוע גם במשפחת אבוחצירא כמה היו עושים דברים עם הערק, כמה תיקונים היו עושים עם זה. ערק ראשי תיבות, קבל רינת עמך. קבל רינת עמך. איזה פעם אחת מוצא שבת, התקשה... הרוקו היו קוראים לזה מחיה, לא? מחיה, שהיה מחיה. מחיה. אז באמת איזה אישה אחת התקשה למוצא שבת, היא אומרת, כל מה שאתם עושים במרוקו זה גרוע מאוד. ולכל שזה נכון, אבל איפה הנקודה? זאת אומרת שבעלה שותה הרג בשבת, ומתחיל לברך אותה ואת אמא שלה ואת כל המשפחה, ברכות של... ברכות שליליות. אז... ואומר, מה, בבא סאלי ככה עשה? אז אמרתי, הכל הצלחת לך קוטט בבא סאלי, אתה כבר קם בא לו את השחר, ואתה יודע, שעד ושולחן ארוך, רק הגעת רק לארץ. רק זה חסר לך. אמרתי, אם הגעת לשם, אני בא לקבל ממך ברכה. באמת שרבי יוסף יזכה להמשיך. להוציא עוד ספר יותר בריאות ושמחה ולבוא גם לארץ ישראל בעזרת השם, להגדיל תורת רבותינו, שזה באמת זכות גדולה,
אומרת, נהנים ללמוד את הדברים, יש כאן רענון עוד הרבה, ידוע של 70 פנים בתורה, אז רואים חידושים לפני 400 שנה, זה לא כמו היום שיש, שכן הם עושים מוצר החוכמה, משלבים, קודם שוטים שלמים, וזה גם טוב, להגדיל תורה ולהדירה, זה דברים שהם עמלו עליהם בהגיעה גדולה, וכאן, לעיני הציבור, אני עושה כאן חידה לרבי יוסף, וחלקה שהוא יעמוד בחידה. מי היה במרקש? ישב על קורה, שאם הוא ירדם, הוא ייפול מהקורה. מי היה? זה מספר את זה רבי יאיש קריספין. בספר שלו, רקיק אחד, כן. על פרקי אבות, על רבי מוסה בן דוד אוחיון, שקוראים לו רבי מוסה תחוני. היה הכינוי של המשפחה שלהם. ולמה תחוני? אז אמרו לי הסכנים, הוא ידע לתחון את הסוגיה כמו שהאדם תוכן את הקמח, לכן זה היה כינוי התלמודי שלו. כן, שמעתי את הפירוש הזה, אבל מצאתי בכתבי יד גם על אביו, רבי יהודה בן דוד אוחיון שהיה דיין, גם קוראים עליו רבי לתחון. כי הבן... נראה זה היה כינוי של המשפחה שכולם היו חריפים בלימוד. צריך לומר כך. טוב. ומי היה במרקש שם קשר את שערות ראשו לקורה? גם, גם הוא. וגם אותו ספר זה מזכר עוד חכם. רבי יעקב אביטן. נו, אתם רואים... חריפים, חכמי מרקש היו לומדים חזק. אשריכם, להגדיל תורה ולהאדירה.